חיות כמו גורילה או קנגרו נחשבות לחיות ממש חזקות, אבל בנוסף, הן חיות שמפתחי הגוף הכי גדולים שקיימים היום נראים ממש קטנים לידיהם. אז היום בסרטון נציג את 10 החיות הכי שריריות בעולם. תשארו את סוף הסרטון כי לא כדאי לכם לפספס שום דבר. קדימה, בואו נתחיל. במקום העשירי, רוג'ר הקנגרו. רוג'ר הקנגרו אדום שביתו היה במקלט באוסטרליה, זכה לתהילה ברחבי העולם בשל השרירים המרשימים שלו. לצערנו הרב הוא נפטר בגיל 12. רוג'ר ניצל כיתום, הוא נלכד בתוך הכיס של אמו המתה כשאדם בשם קריס ברנס גילה אותו והחליט להקים מקלט לקנגרו, שהוצג לאחרונה בסדרת יהודית של BBC בשם קנגרו דונדי. רוג'ר גדל להיות זכר האלפא של הקהילה, וגם כפי שהאינטרנט ציין ביריעה לא נוחה לפעמים איזה זכר אלפא הוא היה. הקנגרו התנסה לגובה של כ2 מטרים ושקל כמעט 90 קילוגרם. על פי הדיווחים מדי פעם, תמונות שלו היו מסתובבות באינטרנט, ואפילו מעוררות השראה באותן אהבה והערצה בגלל השרירים היוצאי דופן שהיו לו. במקום התשיעי, בריון וויפסט. בריון וויפסט הם זן סטייטאונד שמקורו באנגליה, שם הם צאצאי גרייהאונד. גזע כלבים זה נוצר על ידי מוטציה גנטית שבה הם גדלים ומתפתחים פי 2 ממסת השריר. מבט אחד על הדבר הזה ומיד תראו שגזע הכלבים נראה ממש כמו משהו באמת רחוק מהרגיל. למרבה המזל, המחזור הגנטי שלהם משפיע רק על מסת השריר והם למעשה כלבים בריאים מאוד. הוא קשור לגזע גדול ושרירי אחד. הגרייהאונד, כלבים אלו הם כבדים מאוד באופיים ואולי אתם מכירים אותם בשמות השונים שלהם, ואחד מהם הוא כמו וויפסט השרירים. לעתים קרובות מגדלים ומזדווגים אותם עם גזעים שרירים אחרים בתקווה להעביר הלאה את הגן השרירי הנחשק שלהם. איך אין לי גן כזה, איך? במקום השמיני, כבשה ממש חזקה. זאת כבשה? לא, אבל אין מצב שזאת לא יכולה להיות כבשה. כבשים הם קלות ורקות, כמו חתיכה גדולה של צמר גפן מתוק, נכון? ובכן נכון, רוב הכבשים הם כאלה, אבל לא כל הכבשים דומות. הכבשים בתמונות הללו הם מגזע צרוד במיוחד המכונה כבשי בלטקס. כבשי בלטקס הגיעו לבריטניה מבלגיה בשנת 1989, ואם בואו נגיד את זה ככה, עם תכונות די חזקות, פיזית. הן מביאות משהו חדש לשוק כשרוצים ליצור טלה. לכבשי הבלטקס יש מסת שריר יוצא דופן בהשוואה לבני הדודים הדקיקים יותר. במקום השביעי, לוויתן בלוגה. אלו הם הצילומים המדהימים של לוויתן בלוגה, חובב שמציג את גוף החוף המדהים שלו. ואז אחר כך הלוויתן השרירי נראה די זחוח כשהוא מציג את הקוביות המרשימות שלו. הבלוגה החצופה מצא את עצמו מוקף בנחיל של נקבות וקצניות. אבל היו לו רק עיניים ללוויתן אחד, שהתרשם בבירור משייט הראווה שלו כשהם התקרבלו יחד. התמונות המדהימות נתפסו במצלמה על ידי הצלם דייוויד מירון, בנהר בקינגהאם, באיס מורט, קנדה. דייוויד בן ה-39 אמר, נראה שהלוויתן הזה היה הרבה ימים בחדר הכושר. ממש התרשמתי, זה נתן לי השראה לעשות כמה כפיפות בטן באותו הערב. צפיתי בלוויתנים כל יום במשך שבועות, ולא שמתי לב לאף לוויתן עם גוף שרירי במיוחד, אז הייתי די בהלם. כן, אני לא חושב שהוא היחידי שרוצה ללכת לחדר כושר. במקום השישי, צפרדעי שברים אפריקאיות גדולות. הצפרדע האפריקאית חיה במגוון בתי גידול צריכים למחצה במרכז ובדרום אפריקה. לצפרדע הזאת יש רכסים ארוכים על אור הגב וגם עם ראש ענק. הסחר בחיות מחמד מסופק על ידי דגימות שגדלו בשבי ונתפסו בטבע. צפרדעים אפריקאיות נקראות לעתים קרובות צפרדעי פיקסי. צבעם של הצפרדעים האפריקאיות הוא ירוק זית. לצחרים יש גרון צהוב או כתום, ואילו גרונות של הנקבות הן בצבע שמנת. נקבות עשויות גם לשמור על הפס הצהוב הגבי שנראה אצל הנערים. צפרדעי שברים אפריקאיות גדולות לעתים קרובות שוקלות יותר מ2 קילוגרם. במקום החמישי, אריות הרים. אריה ההרים הוא זן של חתול גדול שמקורו באמריקה. אריות ההרים ארוכים, גדולים ומאוד שריריים. הם משתנים בצבעם מאפור בהיר ועד שזוף או חום קינמון. הדגשות לבנות נמצאות סביב הפה בניגוד לסימנים קיים שנמצאים בגופם. הזכרים גדולים יותר מהנקבות ולמרבה הפלא, הזנבות שלהם יכולים להיות שליש מאורך גופם. הם מכוסים בעיקר בפרווה בצבע חום בז' מלבד הבטן והחזה שמכוסה בלבן ואפור. סימנים שחורים מקשטים את קצה הזנב, האוזניים וסביב החוטן. אריות הרים משתנים מאוד בגודל הגוף הממוצע בהתאם למיקום הגיאוגרפי. גודלם הקטן ביותר קרוב לקו המשווה והגדול ביותר קרוב לכתבים.
ובדרך כלל הסחרים שוקלים בין 52 עד ל-100 קילוגרם, ונקבות שוקלות בין 29 ל-64 קילוגרם. ואפשר להגיד שזה הפרש די משמעותי, כמעט ב-40 קילו. במקום הרביעי, החתול השרירי. לרוב חתולים נחשבים כבלתי מזיקים, ובטח מדי פעם הם אנוכיים ויכולים לנשוך או להתגרד, אבל בעלי חיות המחמד אינם מודאגים מכך שהם אי פעם התנהגו כמו בני הדודים האריות או היגוארים. עם זאת, ישנם כמה חתולים שלמרות המראה שלהם, הם די חזקים. כפי שקורה לעתים קרובות באינטרנט, סרטון על חיה בעלת מראה יוצא דופן משך את תשומת הלב של כולם. הכירו את החתול השרירי. חתול בעל מראה שרירי בצורה לא נורמלית, שהפך ממש לסנסציה באינטרנט. כשהסרטון המקורי של החתולה זכה לכמעט 5 מיליון צפיות בטוויטר תוך פחות משבוע. החתול השרירי מתגורר במונטריאול, קנדה, אמר משתמש הטוויטר האלמוני לסטורי פול. החשבון פרסם וצייץ מחדש מגוון של מימס ובדיחות על גודלו של החתול ואפילו רמז לתאנוס מ-Avengers Infinity War. כנראה שזה החלאה בין פרווה לרדבול. במקום השלישי, בול בלגי. השרירים של השור הזה לא נראים ממש אמיתיים, אבל הם כן למעשה. הדבר נגרם על ידי מוטציה גנטית המתבטאת בשברים בלגים כחולים. במונחים מדעיים, הגן גורם להיפרפלזיה במקום להיפרפטרופיה בפרה. במונחים של אנשים רגילים למדי, במקום שכל סיב שריר בודד יגדל יותר ויותר, השריר עצמו רק מוסיף עוד ועוד סיבים. מה שגורם להשפעה של שריר כפול על הפרה. תכונה מסוימת זאת משותפת לזן אחר של בקר המכונה פימונטה. לשני הגזעים הללו יש יכולת מוגברת להמיר מזון לשריר הזה, מה שגורם לבשר של הגזעים המסוימים הללו להיות בעל תכולת שומן מופחתת ורקוד מופחתת. הכחול הבלגי נקרא על שם השיער המנומר האופייני לו כחול אפור. עם זאת, הצבע האמיתי שלו יכול להשתנות מלבן לשחור, מה שבטוח זה שאתם לא רוצים לאתגר את השור הזה למשיכת חבל. וגם בלי כל השרירים האלה, אני לא חושב שבני אדם יכולים עליו. אבל במקרה שלו, אני חושב שהבן אדם הוא יהיה זה שעל הגריל, ולא השור הזה. במקום השני, השימפנזה. כוחו הרב של השימפנזה, לעומת זה של האדם, מוסבר בנוכחות רבה מאוד בשריריו של סוג מסוים של סיבים אשר מגבירים את הכוח ואת מהירות תנועה. כך עולה ממחקר שנערך בארצות הברית. מאוחר יותר, ההסבר החדש הזה סותר את התיאוריה שכוח זה נובע מהיבטים מכניים של השרירים שיכולים לייצר יותר כוח. הביולוג מתיו סי אוניל ועמיתיו בקולג' לרפואה פיניקס סקר את כל הספרות המדעיות על ביצועים פיזיים כדי לבצע ולקבוע שבממוצע השימפנזה חזקה פי 1.5 מבני אדם כשמגיע הזמן לראות בחפצים או לקפוץ. נכון, יש להם את קינג קונג ואת גם את סיזר מכוכב הקופים, אבל לפחות יש לנו את דרוק. במקום הראשון, הסוסה פטרה. אפילו אנשים שלא מבינים כל כך בסוסים, יודעים שסוסי דראפט הם גדולים וחזקים להפליא. לסוסי דראפט רבים יש אפילו עבודת הרמה רצינית, כמו בחווה ועוד. עבור פטרה, היא סוס דראפט בלגי שרבים מכנים כסוס הדראפט החזק בעולם. סרטונים החלו לצוץ שלה באינטרנט לפני כמה שנים, ומה שיכולה לעשות זה מאוד מרשים. הבעלים של פטרה בקי בכל הקשור לסוסי דראפט, עם עוד הרבה סוסי דראפט גדולים להפליא ברשותו. הבעלים שלה מאמן ומראה סוסי דראפט בלגים בבלגיה, והיא וחבריה לסוס כולם מדהימים. אבל מכל הסוסים של סטפן, פטרה היא הסוס דראפט החזק בעולם. מה שהסרטון של פטרה נחשף לעולם לפני כמעט 6 שנים, הוא צבר למעלה מ9 מיליון צפיות והוא ממשיך לצבור. אבל האמת שזה די מגניב, נכון? תכתבו לנו למטה בתגובות איזו חיה אתם הכי אוהבים ולמה. ועל הדרך תירשמו לערוץ, תעשו לנו לייק, וכמובן, אל תשכחו לכתוב לנו איזה מקום אתם הכי אהבתם, כן? מקווים עוד שנהנתם, עד כאן, טופ 10. יאללה, מי בא לחדר כושר?